שמי שרה, שרה טסלר, ואני חיה בקבוצת יבנה. אני הגעתי לקבוצת יבנה ישר אחרי השואה, אבל זה משהו מאוחר יותר. קודם אני אספר, נולדתי באוקראינה, צ'כוסלובקיה, זה עבר ממקום מאחד לשני, כיוון שזה היה חבל ארץ אוקראיני, אבל זה היה עד 1918, זה היה... ב-1918 זה עבר לצ'כוסלובקיה. ב-38 נכנסו ההונגרים וב-39 הנאצים, ככה שקשה להגיד זה קרפת רוסיה. משם אנחנו היינו בבית במשך כל המלחמה כמעט 3 שנים, רק בשנה האחרונה לקחו אותנו למחנות, ובמחנה הייתי בסך הכל שנה אחת, והייתי תמיד במחנה של מבוגרים, לא הלכתי עם ילדים כי הייתי גדולה לפי הגודל, הייתי גדולה למרות זה שהייתי צעירה. וטוב, הייתי בערך 5 מחנות, הייתי באושוויץ, בהונצפלד, ברסלב, במטהאוזן, גרוס רוזן, והשתחררתי בברגן בלזן. מה שעבר, מה שהיה במחנות, זה קצת קשה לספר בכמה משפטים, אבל באושוויץ היה מקום מאוד קשה, המקום הכי גרוע אולי. אמנם כל אחד ואחד לאן שהגעתי תמיד אמרתי, זה הכי גרוע, זה הכי גרוע. ובאושוויץ הפרידה מן ההורים הייתה מאוד מאוד קשה. אנחנו... כשמנגלה לא רצה בכלל להפריד בינינו, אנחנו הלכנו כולנו עם ההורים, אבל באיזשהו שלב ניגש אליי איש אחד מהפליטים שם, מאלה שעבדו בקומנדו, שעזרו לגרמנים להוריד את האנשים מן הרכבת, והוציא אותי בכוח מהמשפחה, גם אותי וגם את אחותי, וזרק אותנו לצד השני. זאת הייתה הפרידה מן ההורים, יותר לא ראיתי את ההורים ואת כל המשפחה. אותנו הובילו לאיזשהו מקום, איפה שאחר כך גילחו את ראשינו והורידו את בגדינו, וכאילו קיבלנו משהו בקושי ללבוש, בקושי משהו לחסות את הגוף. וכך הלכנו, הכניסו אותנו למחנה, ושם הצטרכנו לעבוד. כל אחד, כל קבוצה עבדה במקום אחר. אני עבדתי עם אחותי בקבוצה גדולה של בנות בניקוי המחנה. הייתה לנו עגלה גדולה שהמסנו את ה... כל על העגלה, ואנחנו היינו הסוסים. סדר היום היה באושוויץ לא כל כך פשוט ולא כל כך קל. העיר אותנו שעוד היה חושך, אני יודעת אם זה היה 3 או 4 בבוקר. המיטות היו 3 קומות של קרשים, בכל צריף היו מעל 1,000 נשים, ובבוקר כשהעירו לרדת מהמיטה העליונה וללכת לרוץ, להספיק ללכת לשירותים ולשתות קצת קצת מים, היה מאוד קשה להספיק, ולא תמיד הספקנו את הכל, כיוון שהיה שעה מסוימת שהיו צריכים לעמוד לספירה. וקשה לתאר מה שקרה לזה שלא עמד בזמן בספירה, הוא כבר לא התבקש עוד פעם לעמוד. בכל אופן, היו, כשרצנו לשירותים היה צריף ענק עם מאות אסלות, אבל אנחנו היינו אלפים, ואף פעם לא הגענו כולנו לשירותים. אותו הדבר, ברזים היו מאות, אבל אנחנו היינו אלפים, ואף אחד לא תמיד הגענו לברז. ואם כבר הגענו לברז, אז לא ניקינו שיניים או שטפנו את הפה, לקחנו את המעט מים לפה ובלענו את זה, כי המים גם היה שם מצרך יקר מאוד. זה היה הנוזלים למשך כל היום, בבוקר כמה טיפות מים, באמצע הספירה חילקו תה, זה לא היה תה, זה היו מים דלוחים, לא מתוקים, בקושי חמים. בחורף היה כמעט קר, ובקיץ היה חם מדי והיה קשה לשתות, אבל זה מה שהיה לארוחת בוקר. ארוחת צהריים חילקו, וזה חילקו בכלי אחד לאיזה לקבוצה של בנות. אנחנו היינו 20 או 30, אני כבר לא זוכרת אפילו. היה לנו כלי, גם בצהריים קיבלנו את זה מלא עם מרק, וזה הלך, כל אחד שתה מזה קצת, כל אחד עשה לגימה וזה הלך
כמה פעמים, לפעמים יצאו שלוש, ארבע לגימות, לפעמים חמש לגימות, לפעמים רק שתיים, זה תלוי. זה היה אוכל. בערב הייתה עוד פעם ספירה, וכשעמדנו לספירה, אז חילקו לכל חמש, עמדנו חמש, חמש בשורה, כל חמישיה קיבלה כיכר לחם קטן. זה היה לחם מאוד משונה, היה קרום נורא קשה ובפנים היה רך. היינו צריכים תמיד לחכות שזה קצת יבש, שיהיה אפשר לחתוך אותו. כל אחד קיבל פלוסה, ובהתחלה לא יכולנו לאכול את לא את המרק, לא את הלחם הזה, אבל אלה הוותיקות יותר הזהירו אותנו. אתם אמרה לי אחת שמה, היא רחמה עליי, ילדה, אם את לא תאכלי את תמותי, זה מה שיש, אין אוכל אחר. אז לאט לאט התחלנו לאכול את זה. אחר כך את הלחם אפילו לא גמרנו בבת אחת, אכלנו קצת קצת ושמרנו לבוקר, כי בבוקר יש רק קצת תה לשתות שלא תמיד אפשר לשתות אותו. זה היה אושוויץ. אבל כיוון שאני עבדתי בניקוי המחנה, אז מצאנו על האשפה המון קליפות של כל מיני ירקות. זה היה דבר מאוד מאוד טוב, זה היה משהו שלא יסולה בפז, זה היה תוספת לאוכל. לא על יד, היו שני מטבחים, היה מטבח לגרמנים ומטבח בשבילנו. במטבח של הגרמנים נצאנו תמיד המון דברים טובים. בנוסף לזה, בתוך המטבח עבדה קבוצה של הבנות שלנו, והם ידעו שכל מי שבחוץ מחטט, מחפש את זה. אז הם לפעמים, כשהגרמנים לא ראו, זרקו החוצה כל מיני דברים בתוך האשפה, כיסו את זה עם אשפה מלמעלה, ידעו שאנחנו לוקחים את האשפה לגלה, אנחנו נמצא כל חתיכה שתהיה שם. זה היה טוב מאוד. ככה אנחנו חיינו במשך כל הקיץ. מאוד שמרתי על אחותי, ואחותי מאוד שמרה עליי, כי בלי זה לא היה בשביל מה לחיות. ידענו שאף אחד לא נשאר בחיים. כשהגיע הסתיו, התחיל להיות קר, ואנחנו יחפות וכמעט ערומות. היה מאוד קשה, התקרבו החגים, ואנחנו נורא נורא רצינו לדעת מתי זה חג, אבל בזמן הזה אנחנו כבר היינו כל כך ירודים, וכל כך כמעט לא בני אדם, לא יכולנו לספור אפילו עד שבת. אף פעם לא ידענו מתי זה שבת. למרות זה שכשהובלנו את העגלה החוצה, הוצאנו תמיד את ההשפעה מחוץ למחנה, פגשנו קבוצה של גברים באותה עבודה, הם ניקו את המחנה שלהם אותו הדבר, והם תמיד הקפידו שיפגשו איתנו, כי תמיד החלפנו מידע. הם תמיד ידעו יותר מאיתנו, אולי רק אני חושבת כך, או רק אני לא ידעתי, אבל לי היה מאוד חשוב לשמוע מה שהם מספרים. הם הרבה פעמים גם ביקשו מאיתנו לעזור להם, ואיך אנחנו יכולים לעזור להם. הם, מהגברים היו קבוצות שעבדו גם בבתי חרושת של תחמושת, והם הכניסו, סיכנו את חייהם כמובן, והכניסו כל מיני אבקת שריפה, או איך שקוראים לזה, כל מיני חומרים כאלה שעשו מזה פצצה. וכשהיה להם מספיק חומר ועשו פצצה, הם רצו לעשות משהו, לזרוק את זה לאיזו קבוצת גרמנים או משהו לעשות, אז הם ביקשו מאיתנו, כשיכניס אותנו לצריפים, הרבה פעמים אם היה משהו, אז הכניסו את כולם לצריפים, עשו עוצר, והם ביקשו מאיתנו, הם יכניסו אותנו פנימה שנעשה הרבה רעש, לדפוק בקירות, לעשות רעש, שהשומרים יתעסקו איתנו ולא ילכו אליהם פחות. אז אנחנו עשינו את זה באהבה רבה, ידענו שאנחנו עוזרים להם משהו לעשות, אבל מה השומר אחרי שאמר פעם, פעמיים שיש שקט, ולא היה שקט, אז הכניס דרך האשנב את הרופא וירה, צרור של יריות. המון נפגעו בכל פעם. אבל אנחנו אף פעם לא סירפנו לשתף פעולה. מישהו פעם אמר שלא היו מעשי גבורה, אף אחד, כל אחד הלך בלי להתנגד, וזה בכלל לא נכון. באושוויץ היו הרבה הרבה גיבורים. וזה אחד הגבורות שאני חושבת לחזור ולעשות מהומה, כשלא יודעים מי שבא להיפגע עכשיו, זאת גבורה. עוד על גבורה אחת אני רוצה לספר. בלילה, כשכולם ישנו, הייתה שומרת לילה אחת. על מה שהיא הצטרכה לשמור, זה אף פעם אף אחד לא יודע, אבל היא הייתה חייבת להיות ערה. אם היא נרדמה, אז היא גמרה את הקריירה.
היא הייתה עירה כל הלילה. בבוקר, כשהיו צריכים ללכת לעמוד בספירה, הרבה פעמים היא יצאה לעמוד והשאירה אישה אחת חולה לשקף. כי לה היה מותר להישאר במיטה, וזה שספר נכנס לבדוק אם באמת רק אחד במיטה, ואחד היה מותר והיתר היו כולם צריכים להיות בחוץ. אז היא הייתה עירה כל הלילה, בקור, ללא אוכל, מוקת רעב ובקור, והיא יצאה החוצה לבקור לעמוד והשאירה בחורה חולה בפנים לשקף. כי היא ידעה שאם הבחורה החולה תהיה, תמות שם לוקחים אותה, לא משאירים מישהו שלא יכול לעמוד. זאת גם בעיניי גבורה. אני חושבת שזה לא מישהו שהיא הכירה, זה לא היה קרובה שלה, זה היה מישהו מתוך האלף בחורות שהיו בתוך הצריף. אנחנו גם פגשנו בדרך כשהובלנו החוצה את האשפה בקבוצת גברים אחרת, קבוצה שהובילו עם מסעית את הירקות למטבחים הגרמניים. והם הובילו עגבניות וגזר וכרוב, והם ידעו שאנחנו, גם אנחנו וגם גברים עוברים באותה דרך עם, ואוספים כל מיני אשפה מן הדרך, כי אנחנו אחראים על הניקוי. אז הם תמיד זרקו למטה עגבניות שלמות וגזרים שלמים. זה הדבר נפלא, זה דבר נהדר היה. אלא מה? אם נאצי ראה שמישהו זורק בכוונה, ירה בו. הוא נפל מלמעלה מן הארגזים על הכביש, היה אפילו אסור לגשת אליו. והחברים שלו שנשארו למעלה, הם לא הפסיקו לזרוק. הגרמני התרחק, הם המשיכו לזרוק. זאת לא גבורה. באושוויץ, לבד, הייתי יכול לספר יומיים ולא להפסיק. אני רוצה לדעת עוד משהו, אז אני אמשיך. אחרי הסתיו, אחרי החגים, עוד משהו על החגים. כשנורא רצינו לדעת מתי חג, חשבנו את הגברים, אז אמרו לנו מתי ראש השנה. שמחנו נורא, לא שיכולנו להתפלל או משהו, כי אפילו שכחנו שצריך להתפלל, לא רק ששכחתי את התפילות שאני ידעתי פעם, גם שכחתי שצריך להתפלל במצב כזה ירומנו. אבל רצינו נורא לדעת מתי יום כיפור, ראש השנה. אמרו לנו ראש השנה, אז ביקשתי מן הגברים, תגידו לנו בבקשה מתי יום כיפור, אבל לא מוחרתיים, מחר יום כיפור, כך תגידו לנו, כי עד מוחרתיים אנחנו נשכח, כי הרבה פעמים מאירים אותנו בלילה ואנחנו לא יודעים אם זה בוקר, אם זה יום, אם עבר יום או לילה. היה נורא קשה לדעת, כי היינו מאוד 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 ירודים. אז הם אמרו בסדר, אז ניסינו לספור מראש השנה ליום כיפור ולא הצלחנו כמובן. אז אם יום אחד, ערב אחד, אנחנו עוברים שם ממחר, יום כיפור, נורא שמחנו. אז כשחזרנו למחנה, כבר לא יכולנו לשתות לא את התה שחלקו, ולא את הלחם שחלקו. כי זה כבר היה מאוחר, כבר היה ערב, זה יום כיפור. הכנסנו את הלחם, כאן היה כאן קשור בחבל מותניים, והכנסתי לתוך הסמלה את הפרוסת לחם. למחר בערב, אחרי צום, ואנחנו בלי לשתות, מיובשים, הלכנו לישון, בשמחה רבה אנחנו צמות. במוחנת בבוקר קמנו, לא שתינו את התה בבוקר כמובן, לא לקחנו את המרק ואת הדברים האלה, אי אפשר לשמור, אי אפשר לשמור. ויתרנו על כל זה ואנחנו הולכים ועובדים. אין לי מושג היום, אין לי שום אפשרות להסביר באיזה כוח עשינו את זה, אני לא יודעת. עבדנו כל היום אחרי הצהריים, אנחנו יוצאים עם עגלה. שמחים שכשנחזור כבר יהיה מותר אולי לאכול. אנחנו יוצאים והגברים פוגשים אותנו ואומרים סליחה, היום לא היה יום כיפור, אנחנו טעינו, מחר יום כיפור. אז שוב פעם כבר אי אפשר לחזור ולאכול, זה כבר חושך, זה יום שני של צום. חזרנו, לא שתינו, לא אכלנו את הלחם, עוד פרוסת לחם נכנסה כאן. למחרת שוב ביתרנו תה ומרק ואנחנו צמנו. אנחנו יוצאים החוצה עם האשפה, והגברים מחכים לנו מעין בכי כמעט. היום לא היה יום כיפור, ואנחנו לא יודעים מתי שיהיה יום כיפור. אני חושבת שכולם התחילו לבכות, כולם בחונים, אל תרגולו של עולם. צמתי יומיים, לא יכולים יותר. אנחנו לא יכולים לצום יותר. דרך אגב, לא היינו צריכים לצום. לא היינו חייבות לצום. טוב, זה היה אושוויץ, וזה היה יום כיפור של 1944. בכמה הייתי?
15 הייתי באושוויץ, בסוף המלחמה הייתי בת 16. ובאת ממשפחה דתיה? את גם ממשפחה דתית? כן, מסורתית. מה? מסורתית. אבל אני יודעת מה זה יום כיפור. כן, פעם הייתי. זהו, אנחנו אחר כך יצאנו מאושוויץ, הגיע איזה איש מחיפש פועלים, אז אנחנו נכנסנו לקבוצה שהוא בחר ונסענו עם הרכבת לברסלאו. על יד ברסלאו שיקנו אותנו באיזה מקום די טוב, הרבה יותר טוב מאושוויץ, ושם חילקו אוכל וכל אחד היה צלחת ולא סיר אחד שכל אחד שתה ממנו. ונורא שמחנו, אבל האוכל היה כל כך מעט שאמרנו, אנחנו באנו ממחנה השמדה למחנה כביכול לעבוד, הבראה, ולעבוד צריכים להיות בריאים לעבוד, ונמות פה מרעב, שם לא היה מאיפה לקחת, לא היה השפות כאלה, היה מעט מאוד אוכל. אנחנו היינו שם, אני לא יודעת כמה זמן, מפני שבנות הברית הפציצו כל הזמן את ברסלאו, והיה אי אפשר להתחיל לעבוד בבתי חרושת, אז הוציאו אותנו משם ללכת ברגל, פירקו את כל המחנה, היה אסור לשיר שום דבר. אם היו שם חולים, שם לא שרפו אנשים, שם לא היו מסריפות. אז את כל החולים הכניסו לעגלה, ואנחנו יצאנו לדרך בשלק עד כאן, עם נעלי עץ, שזה גדול על הרגל, ושלק נכנס פנימה חזק, חזק זה נדחס שלק בכל דריכה, השלק נכנס יותר ויותר חזק לתוך הנעל, אחרי זמן מה זה נעשה מים, אז צריכים לשפוך, ועוד פעם ככה רגליים, אף אחד לא הרגיש, לא הרגש, נהיה כפול לגמרי. ככה הלכנו ומשכנו את העגלה עם החולים. בזמן מסוים, אחרי כמה שעות, אמרו לנו לעזוב את העגלה. עזבנו את העגלה, הם כפו שם, כבר לא הרבה היו חיים. הם לא זזו, אז אנחנו הלכנו, אז לא כפנו, אבל הם משכנו. ישבנו שם ואחרי זמן מה אפילו, העגלה התכסתה בלבן, השלק, כל הזמן ירד שלק. ואנחנו המשכנו ללכת. אחרי זמן מה ראיתי בצד, היינו ככה, אנחנו חמש בשורה, והיה אסור לצאת מן השורה, היה צריך להיות ישר. ראיתי שבצד הדרך יש קטם אדום. והשלק, את מכירה השלק, את לא ישראלית, נכון? אם מסתכלים הרבה זמן על שלק, אז לא רואים. נעשים עיוורים, מרימה את הראש חושך. מהשלק, נכון? הסתכלתי ולא ראיתי קודם, פתאום ראיתי יד או רגל או ראש, כי השלק תמיד כיסה. אבל הכתם האדום, תמיד ידעתי ששם יש אדם, אפילו כשלא ראו אותו. כי מי שהתיישב בשלק ירו בו, אז אדם נזל קצת עד שקפה. וככה היה כתם אדום לכל אורך הדרך, כל כמה מטרים. אבל אחרי יום או יומיים, כבר לא היה כתם אדום. הם חסכו תחמושת, לא צריכים לראות בהם, מי שמתיישב הוא לא קם, לא יכול לקום. אז כל הדרך ראינו כאלה, פעם יד, פעם רגל, פעם ראש, עוד מציץ החוצה, לכל אורך הדרך. לילה אחת הגענו למקום שהיה שלק עד לברכיים, לא היה שם בכלל, לא ראינו לא עץ ולא בית, כלום. יום אחד הגענו למקום שאני חשבתי שאולי חווה חקלאית עזובה, את יודעת מה זה חווה? היו שם הרבה בתים, אבל קטנים, והשלק כיסה עד לדלת למעלה. אבל היו שכחות מאוד ארוכות, גם כן היה המון שלק, עוד יותר ממה שבחוץ, כי הרוח העיף את כל השלק פנימה. אמרו לנו, כאן אנחנו נחים הלילה. אז כולם התיישבו בתוך השלק, היה אי אפשר כבר לעבוד יותר. אבל מי שנשאר לשבת הוא כבר לא קם. מי שקם זה היו מעטים. אנחנו התיישבנו בשלק ואני אמרתי לאחותי, שבי כאן, אני הולכת לחפש אוכל ואני אחזור. אני תמיד חיפשתי אוכל, גם באושוויץ סיכנתי את עצמי בצורה לא נורמלית וחיפשתי אוכל ותמיד מצאתי משהו ותמיד הצלחתי. זאת לא הייתה גבורה, זה הייתה פשוט. כי יכולתי לקבל כדור בראש מיליון פעם ולא פעם אחת. וגם כאן הושבתי אותה ואני הלכתי לחפש אוכל. אני התחלתי ללכת, היו עוד כמה שהלכו, הרוב ישבו בצד ואני הלכתי והלכתי והלכתי, שכחתי איפה אני, שכחתי מי אני, שכחתי לאן שאני הולכת, הייתי כמו רובוט. כנראה שהלכתי כל הלילה, כי לפנות בוקר כשקצת העיר, אז כאילו שקיבלתי מכה בראש, איפה אחותי,
איפה אני, לאן אני הולכת? נורא נבהלתי, התחלתי, רציתי לרוץ בחזרה, לרוץ להולדי בקושי, הרמתי רגל, הייתי קפואה לגמרי. התחלתי ללכת, והתחלתי לחפש, בכל האורך שכבו גופות, קפואות, מי שנשאר בשלג לשבת קפה, חיפשתי בשלג ירד כל הזמן, אז ניקיתי מכל פנים שלג וחיפשתי את אחותי לאורך הדרך, ורציתי לצעוק ולא יצא לי קול מן הגרון. התאמצתי ולא הצלחתי לצעוק, רציתי לקרוא לחנה, לאחותי. אחרי שהלכתי הלוך פעם אחת בחזור, אני הרגשתי שאני לא יכולה יותר. אז קמתי ונורא התאמצתי לצעוק, ובקושי יצא לי קול, צעקתי חנה, בכל כוחי כמה שרק יכולתי. לא הייתה צעקה קשה, חזקה, כי לא היה לי כוח, אבל מוצאתי קול. ואחרי שנייה, ואני אמרתי ריבונו שלם, אני לא הולכת הלאה. אני יושבת פה בשלג, אני בלי אחותי לא הולכת. באותה שנייה הרגשתי שמישהו מחבק אותי, כפו לגמרי גרח. זאת הייתה אחותי. היא מיד קמה אחריי, והיא הלכה לחפש אותי, והלכנו ככה כל הלילה, אחת על יד השנייה. אם היא לא הייתה קמה, לא הייתה חיה היום. היא קמה וזה מה שהציל אותה. ואנחנו התחבקנו ביחד, חזק חזק, ואני לא זוכרת איך שנפרדנו. לא זוכרת. כאן איבדתי את זיכרוני לגמרי. אני רק זוכרת שוב שהתעוררתי בתוך רכבת. איך שהגענו לרכבת אני לא יודעת. וזה בעצם היה פעם השנייה שאיבדתי את זיכרוני. לפני כן, לפני שיצאנו לדרך הזאת, לדרך המוות הזאת, הוציאה אותנו, זאת ששמרה עלינו נאצית או סתם איזה לאום אחר, אבל אחד ששמרה עלינו. כל בוקר יוציא אותנו לשרת לעשות כאילו התעמלות. כיוון שאמרה שאנחנו מחכים לעבודה, ואם אנחנו נהיה כל הזמן בפנים נהיה עצלנים ולא נוכל לעבוד. אז בכדי להתעמל לעשות, להיות בכושר. אבל אף אחד לא יכול ללכת, לא היה לנו כוח. אבל מה לכל אחד היה משהו נוסף ללבוש. באושוויץ, באשפה, מצאנו המון חתיכות בד. לי הייתה חתיכת בד ואני קשרתי את זה ככה על הראש המגולח ועל האוזניים. כי זה היה נורא נורא קר, היה קפוא הכל. היה כאלה שהיה להם פה משהו שזה מחמם ועל השל, והיה כאלה שהיו להם בתוך הנעליים סמרטוטים. בוקר אחד היא העמידה את כולנו בשלג ואמרה, כל אחד שיש לו משהו מעל הסמלה הרשמית, הייתה לנו סמלה קטנטנה, משהו דק דק על גוף ארון בלי בגדים תחתונים, ועם שרבים קצרים, חורף קשה, הכל להוריד ולשים, הכל הכל. זה מיותר, זה חם מדי לנו, בגלל זה אנחנו לא יכולים ללכת. כל אחד הוציא סמרטוטים מן הליים, מפה כולם, ואני עוד עומדת עם המטפחת שלי, אני עוד לא מוותר. בסוף ראיתי שאין לי ברירה, הורדתי ושמתי את זה למעלה, היה הרימה של סמרטוטים, רק באמת סמרטוטים. שמתי את זה למעלה, והיא כל הזמן מסתובבת ונואמת לנו למה היא עושה את זה, זה לטובתנו. כי אם יהיה לנו חם, לא נוכל לעבוד. אני ניגשתי לרימה ולקחתי בחזרה את המטפחת שלי וקשרתי אותה. אמרתי, אני לא מבטרת, מה היא תעשה לי? אני לא מבטרת. והיא ראתה את זה. היא קרה לי. ניגשתי אליה. לא, אני לא זוכרת שפחדתי ככה אפילו. לא היה, היינו אדישים לכל, לא היה אכפת לנו שום דבר. היא הוציאה אקדח וכיוונה אליי ואני הלכתי כמה צעדים אחורה ונתקלתי בקיר, לא ראיתי אותו לפני זה שמה, קיר בטון שחור עם דמות של אדם. טבוע בזה. נכנסתי לתוך השק כזה, והיא כיוונה אליי את האקדח. יותר אני לא זוכרת. כשהתעוררתי, הייתי בפנים, בתוך ה... זהו, וחנה צעקה ובכתה, אל תמותי, אף אחד לא ירה בך. למה ומדוע ואיך, לא יודעת. כי לא סיפרו לי, לא, זה לא היה אז. לא היינו במצב כזה שהיינו שואלים מה קרה, מי אמר, מה עשו, מה, שום דבר לא. העיקר שאני חיה, אספה אותי וזהו, לא יודעת שום דבר. ואחותי היא לא מספרת אף פעם, גם לילדים שלה לא סיפרה. אז גם את זה לא יכולתי לשאול אותה, מה קרה, למה היא לא ירתה והיא כיוונה אליי את האקדח. היא לא מדברת איתך על... לא, היא לא מדברת על השואה בכלל, היא לא יכולה. איתי לפעמים כן, אבל לא... אם אני שואלת איזו שאלה, אז היא לא יודעת, היא לא זוכרת, לא רוצה להגיד, לא רוצה. טוב, אני מצאתי את עצמי ברכבת ואנחנו נסענו לברגן בלזן.
עוד בדרך היינו בשני מחנות אחרים, היינו בגרוסרוס ובאטרוס, ובסוף הגענו לברגן-בלזן. כשהגענו לברגן-בלזן, הרכבת עמדה לפני המחנה עמוק בתוך זהו, ככה היו צריכים לצעוד צעד גדול לעשות לכביש, כי היה שקע כזה בתוך, הרכבת עמדה בתוך, עמוק. ואני רציתי לעבור, ונפלתי פנימה, וכשהוציאו אותי, אז עכשיו יש לי גם רגל אחד בשער, אבל זה לא זה. כאן, מפה, עד לזהו, כל הבשר ירד, רק העצם הייתה בחוץ. וישבתי על הכביש והייתי מלא דם, כל כך הרבה דם. חנה מיד לקחה את זה בחזרה, את הבשר, והדביקה את זה ככה למעלה. והייתה למזלי שמלה ארוכה, היא חתכה ככה מסביב וקשרה לי את הרגל, קשרה את הבשר הזה בחזרה. אני הלכתי עם זה חודשים, לא הורדתי את זה. קודם כל יום זה במשך שבוע או שבועיים, אפילו יותר היה רטוב כל הזמן מהדם, מהמוגלה. ובסוף לא ראיתי סמרטוט, הכל היה כמו רגל. הדם והמוגלה כיסה את זה כאילו בשר מזל, לא ידעתי. אז הייתה לי רגל אחת כזאת ורגל אחת כזאת. בכל אופן כשהאנגלים שחררו את ברגן-בלזן, הם שאלו אותי מה זה, אמרתי, יש לי פה סמרטוט בתוכו, זה הסימנה שלי. אז הם חשבו שאני מסכנה, לא בסדר. אמרתי, אני מבטיחה לכם שיש לי פה סמרטוט, תראו ותסכנה. אז הם עשו בבדיקה, ואחר כך בניתוח הוציאו את זה, הוציאו את זה. והרגל שלי, זאת הרגל הזאת, שלמה. היא לא יפה, אבל היא שלמה. היא שלמה. כאן היו לי חורים, הנה כאן רואים עוד קצת. היו לי חורים, כי כשהוציאו, כשהורידו לי את כל הדבר הזה, זה היה רך לך כמו בציג. אני רציתי לעשות ככה, עשיתי ככה, זה נעשה חור. אז פחדתי לנגוע בזה. אבל הרגל שלמה זה נס, זה ממש נס. כשאנחנו נכנסנו לברגן-בלזן, השטח היה כולו, כל השטח זרוע בגופות. גופות היו כאלה שעוד גססו. היו כאלה שכבר בקושי ראו שזה בן אדם נורא, וכשאנחנו הגענו יופי, הגיעו חדשים עכשיו, הם יעבדו ועשו פה ניקיון. אז קבוצה אחת אספה את המתים האלה, וקבוצה אחת ואני בתוכם הלכנו ליער להביא עצים, ואז שרפו את הגופות האלה. אני עם הרגל הזאת הלכתי ליער עם עץ על האגף, והיה אסור ללכת לאט לאט, כמו שהם אמרו ככה, ובזה שלג, ונלא עץ ושלג בתוכו. ואני עם רגל כזאת, הלכתי הלוך וחזור, אין לי מושג באיזה, לא יודעת מאיפה שהיה לי הכוח. ליווה אותנו בדרך הזאת גרמני עם ארבעה כלבים. הוא לא התאמץ הגרמני הזה בכלל לא. אנחנו הלכנו ככה בלי לפגר, בלי לצאת מן השורה. אם מישהו פיגר או יצא מן השורה, והיו דברים כאלה גם כן, שלא יכלו לעמוד יותר בסבל. אז הם נתנו סימן לכלבים, פעם אחת ראיתי את זה, ויותר אם שמעתי שנתנים סימן לכלבים, אז עצמתי את העיניים כל כך חזק בכדי שלא לראות. זה היה דבר נוראי, לראות איך שהכלבים קוראים לחתיכות את הבן אדם. אחרי שגמרנו לעשות את הניקוי הזה, אז גם העבודה הזאת נגמרה. עבדנו במקום אחר, עבדנו בהוצאת סלק מן האדמה הקפואה. היו שם עוד המון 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 דברים נוראים. שם הייתה גם קבוצה אחת של פרטיזניות, שבויות מלחמה. אבל הם היו חזקות, והם קיבלו אוכל, והם היו... הם להפך, הם גזלו גם את האוכל שלנו. לנו חילקו פעם ביום, שום דבר לא פעם ביום, קצת... סלק, קוביות סלק ממושלים בתוך מים, ולי היה, לי הייתה קופסה של סרדינים, עד כמה שזה גדול, קופסה של סרדינים, וזה אני קיבלתי את הקצת האוכל. ויום אחד חנה אחותי חלתה בטיפוס, שאת מה זה מחלת טיפוס? היה שם המון אנשים ששחלו בטיפוס. בצריף שלנו היה כמעט כל הצריף כולה, חצי בכל אופן. הם שכבו על הרצפה, מלוכלכת בצורה ושתן. קינים היה ככה, קינים כמו שאת רואה לפעמים נמלים בדשא, משהו נורא. היא שכבה בזה.
ועד אז אני, אותי עוד הוציאו לעבודה כל יום, ואני השארתי אותה ככה. כל יום הייתי באה בחזרה, מנקה אותה מן הקינים ומן השתל, מן הצועה, עם הידיים לא היה לי שום דבר אחר, ומשכתי אותה לקיר, על יד הקיר היה עוד מקום יבש. למה זה היה הכל מלוכלך? היה באמצע חור. כשאנשים כבר לא יכלו לצאת לעשות צרכים, אז באו לעשו באמצע. וזה נרכב, זה הקרשים. נרכב, הרצפה שקעה, היה חור, והחור הזה התמלא. ומה שהיה יותר מלא, זה נזל כבר החוצה על הרצפה. אז כל הרצפה הייתה מתונת. רק על יד הקיר היה עוד קצת מקום יבש. שם שמרתי עליה, באתי מן העבודה, לקחתי לה את הראש, ישבתי, שמתי פה את הראש, ניקיתי את העיניים ואת האוזניים ואת האף מכינים. וכשהבאתי, כשהלכתי לקחת קצת אוכל, אמרתי שיתנו לי קצת יותר, יש לי אחות. אמרו, מי שלא יכול לעמוד, לא צריך לאכול. לא נתנו לי בשבילה. היא באמת גם לא יכלה לאכול. אני החזקתי את האוכל הזה ולא אכלתי וכל כך ביקשתי.